קרניבורים יקרים מעניינים, כאן דניאל. היום אנחנו נוסעים לירושלים לראות מה חדש בעיר הזו, עיר הקודש, עיר הבירה, ויאללה, מתחילים. אנחנו כאן בסטקיית עזרא. השפע שיש פה זה לא להאמין. מקום כדי לפתוח שולחן, כיף גדול עם כל החברים. תראו את השפע של כל הסלטים, הכל עומד, הכל נעשה כאן במקום. קדימה, כל מותאם לקורונה, כמו שאתם שמים לב. יש לנו כאן מרפסת רחבה, בשרים משוישים, טובים, איכותיים. אז מה יש לנו כאן? משהו שכל ירושלמי מכיר, קבב, פרגית, לבבות, כל זה ניתן, נאכל, נהנה. המקום עצמו מציע את כל סוגי הבשרים, משקדי עגל, פרגיות, חזה עוף, אנטריקוט, פילה, כבד אווז, הכל מהכל, בוא ניתן, פרגית. סופר רחם מבפנים, קריספית מבחוץ, שמעתי שהקבב הזה אלוהי. אני לא אגיד לכם כלום, תבואו לפה, תתאמו ותבינו מה מדברים, מה מספרים על הקבב הזה. תלתי לזה כיף, זה מקום שאתה לא מכיר, גם אתם לא מכירים. קוראים למקום איתברך. יש פה ופל של גלידה, קונוס גלידה. דיים. ובפנים יש בו מעורב ירושלמי או אסד או כל אחד מה שהוא רוצה לפי התפריט. מקום מדהים, אתה יודע מה? בוא ניתם. זה אסדו, תיקח אחד. הבעיה קרה? תיקח, זה גם פרנה. עריף. יש פה נגיעה קטנה. יאללה, נגיעות זה אנחנו. וואו. אמרתי לך? בפנים יש מעורב ירושלמי. מעורב ירושלמי, מוקפץ פה עם הרבה מאוד ירקות, וככה אתה מקבל את זה. קודם כל, בשביל שניתן ביס והכל ביחד, צריך להוריד את השכבה העליונה. אוקיי, אני אוכל אותה. וואו. יש פה עריף, פה זה יותר חריף. פה זה בול. פה זה בול, פה זה הרבה יותר חריף, זה מעורב. ואנחנו פה בירושלים, הכי כיף לראות בירושלים, עוד, פרגיות, יש פה הרבה מאוד דברים טעימים טובים, וככה אוכלים את זה, בכיף. גלידה! גלידה, אז בואו נאכל את זה, כגלידה. וואו. היי. הרבה מאוד אנשים יחשבו, קונוס גלידה שהוא קצת מתוק, משתלב עם המעורב ירושלמי או אסד או רצועות אנטריקוט, כן? ונותן לו טוויסט בכל הטעמים. סוף הדרך. טוב מאוד. איזה כיף. וואו, זה מדהים. זה מדהים. זה באמת מעדן. שבע של טעמים, כל ביס, משהו אחר, טעם אחר. כן, חברים? ניקס בפה. של בשר, של ירקות. מקפיץ אותו פה עם ברביקיו גם. פה זה טעים של הריסה. פה גם איזה רוטב. טעים לי. אז כן חברים, אנחנו כאן בהתברך. התברך בשוק מחנה יהודה. אז שיהיה לחיים. טיל. איזה כיף לנו כאן במחנה יהודה. הכנת לי עוגיות היום? לא, אני הכנתי קבבסטה, אחינו. אם אתה במחנה יהודה, אתה חייב לעבור פה ברחוב הראשי, בשוק הפתוח, אתה תיתקל בקבבסטה. סטריט פוד אמיתי כאן בירושלים. תראה, יש לנו פה מיקרו ארייס. אתה זוכר שהכנו מיקרו ארייס? זה אותו דבר אחד על אחד, וטעים, וטירוף. זה נראה ברמה מפגרת פה, כאילו... תקשיב, יש פה אמבה, טחינה ורודה. יש פה שום, ודברים טובים. הנה, ברודה פעם ראשונה אני שומע. כן. תראה, ככה, איך שזה. קח אחד, מה שאתה תופס בעין. אוקיי.
איזה כיף זה ככה לקחת את המיני הרייס, לטייל בשוק. יש לנו פה שניצל, כמו של יום שישי, כמו שאנחנו אוהבים. לאחר הצהריים כזה. לאחר הצהריים. תשמע, יש לי חולשה לשניצל, אומר לך אמיתי. מילדות. מילדות, מנה מנחמת, כיפית. בוא נטעם. וגם מסביעה, דרך אגב. וואו. אנחנו כאן בלב מחנה יהודה. בלב של מחנה יהודה. בלב, זה הלב. בשוק הפתוח, אוכלים שניצל, כמו של יום שישי, כיף גדול. תבוא לפה. וואו. המקום הבא שאני רוצה להציג לכם, זו מסעדת רובן. מסעדה עם נתחים מדהימים, כיף גדול, הרבה בשר והשוס, שזה בקשרות מעודרת. בואו אחריי. אז מה יש לנו כאן? ברוסקטה. עם אסדו, מאושן, כיף גדול. יש לנו כאן סיגר רובן של המקום. זה סיגר שמולה בבריסקט, מאושן, עם טחינה. חייב עוד ביסקי, זה כל כך טעים. שווארמה, כבש ובקר ביחד. פרנה. קצת מהבשר, הרבה מאוד חינה. אתה אוהב מאוד להתארח אצלי בסרטונים, אני יודע. בוא נאכל, נתחיל עם האנטריקוט. אחר כך, השורט ריב. יש לנו פה המבורגר במילוי רגו. וואי, זה נראה טוב. כאן יש לנו פריים ריב על העצם. אתה בדרך כלל נראה אותך עם הסכין, אתה אוהב אותי. עם הסכין. בוא. תן לי אותו פה, בבקשה. בבקשה. תודה רבה לך. אתה רוצה רמה גבוהה? כיף גדול. זאת רמה גבוהה. זה איך הוא מתפרק? כמו חמאה. בדיוק. בסדר. טיל-טיל. זה, תטעם אותו, איכשהו. זה אדום לא בגלל שהוא חי, זה בגלל האישלוש שהוא עובר. והסוביל. ממש מתפרק. יש לו טעם. אני אוכל כזה מטקטק על הסבא. רגע, אל תרק לך. קטן, תתן, תאוות נפשך, נשמע, מה אתה... בבקשה. וואי, וואי, וואי. סליחה, אני מצטער, אני מטעים. וואי. איך זה נקרא, אמרת? שורט ריב על העצם. שורט ריב על העצם. וואו. איי, תראה איך זה נוזל. תראה איך זה נוזל, אחי. וואי. אז תודה לרובן. אמן. קרניבורים יקרים, אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה, מקום שבאמת אהוב עליי באופן אישי. בואו אחריי, תראו את מסעדת דיאלנה. דיאלנה במרוקאית זה שלנו. מסעדה מדהימה, הכל על פרנה. אנחנו כאן במסעדת דיאלנה, טילטיל כאן איתנו. נכון. אני פה במקום הזה, וזה מחזיר אותי לטיולים שהייתי עושה למרוקו, וזה... מדהים בעיניי. כל האקססוריז גם פה. האקססוריז, האווירה, באמת סטייל מאוד מאוד מיוחד ואותנטי של מרוקו. ומה שלקחנו כאן זה פרנה במילוי שקדי עגל. וואו. וכאן זה טחול. טחול ממולא, פרנה, הכל פה. פרנה, דרך אגב, חותכים את הפרנה באמצע ומפוצצים אותה בפנים. וזה לא בעצם כמו בגט ששמים מה שנשאר. פה, פנקים. אז טיל-טיל, זה חלקי פנים. וואו, אהבה? תהיה ככה. תהיה מאוד. רך. רך. בוא נעלה לכם גם פה. נימור, כן, זה פרנה. זה קצת חריף, ספייסי, אתה מרגיש? מרוקאים זה חריף. כן. באמת, הכל אותנטי. שקדי עגל מאוד מאוד נמוכים, זה כמו כבד הבאז. ושאתה אוהב מאוד כבד הבאז, אני יודע. עכשיו בואו ניתן את הטחול, מאוד מאוד ממליץ על שקדי עגל, מנה מדהימה, מדויקת, טחול ממולא. וואו.
אחוז של טעמים. אני מאוד אהב פה. הכל פה על פתיליות, מסעדה מגניבה, מדהימה, אותנטית, מהמטבח הצפון אפריקאי, מטבח המרוקאי בעצם. יש פה סלט בצד, גפן, נשנש, ויכול, לרנות, סלטים מרוקאים פה. יש כאן עוד בשר ראש, יש פה עוד הרבה מאוד דברים טעימים, ממליצים לכם להגיע, דיאלנה. תבואו, תהנו, תאכלו, תתפנקו עם כל החברים. ושיהיה חג שמח.